בוקר טוב, ארוחת בוקר. אנחנו נדבר קצת על פרשות השבוע. והיו העם מתאוננים, לא היה להם בשר לאכול. משה לא ידע מה לעשות, אז השם אמר לו, אספה לי 70 סכינים. ואספת 70 סכינים בשביל לדון עם הבשר, איך אוכלים אותו, עם השמנת או בלי השמנת. זה בעצם הפעם היחידה שהתאספו 70 סכינים בגלל הבשר, לא ידעו איך לאכול אותו, עם השמנת, בלי שמנת, חלב, בלי חלב. זה בדיוק מה שצריך לעשות היום. לאסוף 70 סכינים, אנשים באמת חכמים, ושיחליטו איך אוכלים את הבשר, עם גבינה או בלי גבינה. בעיניי זה נראה בעיה מאוד מאוד גדולה, זה לא פשוט כמו שזה נראה, אבל זה בעיה מאוד גדולה. איך אוכלים את הבשר? זה כמו שהיום ידונו בכנסת איך לאכול קבנוס, עם שמנת או בלי שמנת. על זה צריך לדון באמת, על הקבנוס. טוב, זהו להיום. אז באמת אנחנו צריכים, כל העם הזה צריך שיעור גבינה רציני עם 70 סכינים, איך אוכלים? ביי.